חמישה רע. Stop!
Thank you.
Ребята, трудно! Blocking, similar, blocking,
לא דינו מקום! לא דינו מקום! לא דינו מקום! על האור קדימה! אור עם הפנים! רותם אחורה! Yeah! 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 Ye
קדימה! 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 יאללה, לך לילה, מראצ'י, לכי! Thank you.
הטעות שלה, אותה למקום. רוג'ס קדימה! רוג'ס קדימה! רוג'ס קדימה! אסי! קמה מראצ'י קם!
Go, Sandra, go!
טוב, לא